שלום חברים יקרים, אומרים ש... רגע, הנה עכשיו כן. שלום חברים יקרים, סיפורים חסידיים הם לא סתם סיפורים. סיפורי מעשיות חסידיים בדרך כלל נחשבים לתורות שלמות וטוב לעיין בהם. את הנוסחה שאנחנו הולכים לחלוק הרגע על סיפור ידוע, קיבלתי אותה בקבוצת וואטסאפ. העוסקת בתורת הבעל שם טוב, לא בטוח מאיזה ספר לקוחה, וככה היא מספרת. יש הרבה גרסאות וכולם כעיקרון הולכות בדיוק לאותו מקום ולאותה תמיהה סופית שאחרי הסיפור אני אחלוק אתכם. מסופר על העיר פולנה או פולנאה, אני לא בטוח איך מבטאים עוד את השם שלה, באוקראינה, בערך 280 קילומטר מהעיר קייב. פעם העיירה פולנה היה בה יישוב יהודי גדול מאוד וחשוב, תלמידי חכמים הרבה, ומסופר על זמן תקופת הדור הבא אחרי הבעל שם טוב הקדוש. שמה היה רבה של פולנה, היה אחד מהתלמידים הכי קרובים לבעל שם טוב הקדוש, הרב יהודה לייב, שהיה בן סתרים לבעל שם טוב, אבל שם טוב לימד אותו מהסודות הכי עמוקים של תורותיו, והוא מוכר עד עצם היום הזה בכינוי המוכיח מפולנה, כי באמת הוא היה מוסר דרשות חזקות מאוד שמחזקים ומוכיחים את הציבור ומביאים אותו לידי תשובה. מסופר על שיום אחד הרב רבי יהודה לייב הספיד בבית החיים את אחד מנכבדי העיר, ואחרי ההלוויה וכל המעשה התחיל לצאת מהבית קברות, לחצות את כל בית הקברות מהאזור של שבו קבורים נכבדי העיירה, דרך האזור בו קבורים פשוטי העם, כדי לצאת מהבית קברות בכלל. ולפתע הריח ריח נפלא, והוא היה בין קברות, וריח נפלא, מתוק, אדיר, מגיע לאפו. והוא התפעל והשתומם מאוד, ורצה לדעת מה מקור הריח הנפלא באמצע בית קברות. אז עקב אחרי הריח, עד שהגיע לחלקת קבר שאף אחד לא קבור בה, והיא מגודרת וריקה. הוא בהתקרב ונכנס ועמד על אותה חלקת קבר, וגילה שבאמת הריח הנפלא שהוא מריח, משם נודף, משם הוא מוכר, משם הוא מגיע אליו. אז הוא אמר, זה פשוט משהו על טבעי לחלוטין. אני כל כך הייתי רוצה, חשב לעצמו, להיקבר דווקא במקום הזה, בחלקת קבר עם ריח כזה של גן עדן. אז במקום לחזור הביתה, הוא ניגש למנהל החברה קדישה, הלך אליו ואמר לו, שמע, ראית את החלקה הזו כך וכך שנמצאת במקום כזה וכזה? אני רוצה לקנות את החלקה הזאת לעצמי, לאחרי 120. מנהל החברה קדישה התפלא מאוד, הופתע, ואמר לו, מה פתאום כבוד הרב יקנה חלקת קבר בכלל, ובפרט יקנה חלקת קבר אצל פשוטי העם? יש לנו חלקה נכבדת מאוד באזור אחר של הבית קברות לרבני פולנה, ו... לאחר שיאריך ימים בטוב בעזרת השם, כשיגיע זמנו,
הרב בטח יתאמן שם עם הגדולים והרבנים של פולנה לתולדותיהם. למה שהרב יתעקש לקנות חלקת קבר בכלל ולקנות זו בפרט? רבי יהודה לייב אמר לו, ידוע שלקנות חלקת קבר היא סגולה גדולה ומוכרת לאריכות ימים, ודווקא אותה חלקה מצאה חן בעיניי. אז מנהל החברה קדישה הבין שסוד הדברים אינו אצלו, הבטיח לרב לטפל בנושא, לבדוק איך אפשר להשיג דווקא את החלקה הזו ולחזור אליו. כעבור כמה ימים מנהל החברה קדישה ניגש אל הרב, אל רבי יהודה לייב, ואמר לו שאותה חלקה באמת מכורה כבר ושייכת לחיית של העיירה, איש פשוט שהוא חיית והוא קנה לפני הרבה שנים כבר את החלקה הזאת. אז רבי יהודה לייב ביקש ממנהל החברה קדישה להשיג לו את אותו חיית, להזמין אותו אליו למשרד או הביתה, ואז הוא ינסה לקנות את החלקה ממנו. וכך היה. כעבור כמה ימים הגיע החיית לבית הרב. החיית גם היה מופתע מאוד, בכלל מה פתאום הרב, הרב של כולם בעיירה, הוא מבקש שהוא יבקר אצלו. הוא נקרא אל הרב, מה שנקרא. הרב מקבל אותו בסבר פנים יפות, יושב ומספר לו, לא מספר לו על הריח, מספר לו שלפני כמה ימים, ככה אומר לו, לפני כמה ימים הייתי בבית הקברות של העיירה וראיתי נחלת קבר שמאוד מצאה חן בעיניי לעצמי, ונאמר לי שהיא שייכת לך, אז אני רוצה לקנות אותה ממך. תגיד אתה רק כמה כסף תרצה ואני אקנה את הנחלה הזו ממך. החיית נבוך קצת אמר לו, הרב, אני לצערי הרב אינני יכול למכור לך את החלקה הזאת בשום אופן, וכולו נרעד והיה נראה שלא מרגיש בטוב. הרב שאל אותו, תגיד למה אתה לא יכול למכור לי את החלקה? ואז החיית אמר לו, לא התכוונתי לספר אף פעם את הסוד שלי, אבל מפאת כבוד תורתך וגדולתך אני אחלוק את זה עמך. אני הגעתי לעיירה אחרי שהתחתנתי לפני כ-15 שנה, ודבר ראשון שעשיתי היה לקנות את החלקת קבר הזאת, על מנת שהיא תעזור לי לחזור בתשובה תמיד. כי כל פעם שאני בא אל החלקה שלי, אני רואה מה יהיה אחריתי, ואז אני לא יכול להתגאות על כלום. ואז אני מתפלל ואומר פרקי תהילים על חלקת הקבר שלי, ואחר כך אני מפזר מטבעות על חלקת הקבר שלי, שאחר כך, לאחר מכן, אני נותן אותם לצדקה. וככה אני עושה כבר 15 שנה, כל ערב ראש חודש. אני בא, הנה פה, לחלקת קבר שלי, נותן כסף לצדקה ואומר פרקי תהילים, ומתעורר לי תשובה כשאני רואה מה יהיה אחריתי. איך אני אוכל למכור את החלקה הזו אחרי שכל כך הרבה שנים כה אני משקיע בה? אמר הרב יהודה לייב לעצמו, עכשיו אני מבין מאיפה נוצר הריח, ריח גן עדן הזה שיוצא מהחלקה הזו. עלה לדעתו רעיון, וכן אמר לחיית הפשוט והתמים והנעים והיפה, אמר לו, שמענה, יש מקום בחלקה שלך
לשתי קברות. אז בוא אני אקנה ממך חצי מהחלקה, חצי מהחלקה, ובעזרת השם אחרי אריכות ימים תיקבר על ידי. החיית הפשוט והענב אמר לו, זכות יותר מדי גדולה היא זו בשבילי, הרי אני איש פשוט ואתה איש כזה גדול, אינני ראוי לכך, אבל אם הרב רוצה אני מוכן, בוא נעשה כן. ובאמת בו ברגע עשו חוזה, והחיית מחר לרב חצי מחלקת הקבורה שבבעלותו. עברו שנים, עברו כמה וכמה שנים, והגיע הזמן בו הרב יהודה לייב הלך לעולמו. המוכיח מפולנה הלך לעולמו, וכפי שהיה מסור בצוואה שלו, באמת הוא נקבר בחצי החלקה שהוא רכש. ורב חדש הגיע אז לעיירה, רב מוכר בשמו הרב יעקב יוסף, בעל הספר המפורסם, ספר התולדות יעקב יוסף. הוא הגיע, הוא היה סופרו של הבעל שם טוב, והוא הגיע לעיירה ולמלא את מקום הרבנות. הוא הגיע להיות הרב של העיירה, וכנהוג עלה, היה עולה מדי פעם לקברו של קודמו המוכיח מפולנה. ופעם אחת הגיע לקברו, עלה לקברו של ציונו של המוכיח מפולנה, וגילה אף הוא את הריח המדהים, ריח כאן העדן שעולה מחלקת הקבר שלו, וגילה שיש עוד חצי מקום, יש מקום לעוד קבורה אחת, לעוד קבר אחד באותה חלקה על יד המוכיח מפולנה. אז ניגש אף הוא למנהל החברה קדישה ואמר, עכשיו זה כבר לא מקום של פשוטים כל כך, כי המוכיח מפולנה קבור שם. אז הוא אמר למנהל החברה קדישה שברצונו גם הוא להיקבר בחלקה הזו על יד המוכיח מפולנה. שוב מנהל חברה קדישה השיג לו את החיית שבבעלותו החלקה. הרב הזמין, הרב יעקב יוסף הזמין את החיית אליו הביתה ואמר לו, הבנתי שהחלקה בה תמון המוכיח מפולנה היא בבעלותך, אני רוצה לקנות ממך את החצי הפנוי ממנה. שוב פעם החיית נאלץ לספר את סודו ואמר לו, אני לא יכול, ככה וככה, אני משקיע כבר הרבה הרבה שנים, אני מגיע מדי ערב ראש חודש לחלקת הקבורה שלי, אני מתפלל, אני חוזר בתשובה שלמה, כשאני רואה מה אחריתי אני אומר פרקי תהילים, אני נותן צדקה, אני כל כך הרבה שנים משקיע בחלקה הזאת, אני לא יכול למכור אותה לך. ואז הרבי הפציר בו ואמר לו, שמנה, אם אתה מוכר לי את החלקה הזאת, אני גם מברך אותך לאריכות ימים, וגם מבטיח לך שאף אתה תיקבר בשכנותי. אם ככה, אמר החייד שלנו, אם ככה, אני יכול להסכים. ובאמת, מחר את החצי השני לרבי יעקב יוסף. ובאמת עברו הרבה הרבה שנים, האברך המשיך, החיית המשיך להגיע לפקוד את החלקה שלו ולעשות את אותה עבודה שהוא עשה לאורך כל כך הרבה שנים מדי ערב ראש חודש. וכשהרב רבי יהודה לייב, כשרבי יעקב יוסף
הלך לעולמו באמת לפי צוואתו, אף הוא נקבר שם בחלקה של החיית על יד המוכיח מפולנה. ולא נראה היה שבאופן שהם נקברו יש מקום לקבור אף אחד אחר. ובאמת, אך לאחר ששני הצדיקים הגדולים האלו היו קבורים שמה, נבנה אוהל יפה, מהודר, נאה, מעל הקברות של שניהם, ואנשים היו פוקדים את הקברות שלהם, ואף החיית שבאמת האריך ימים באופן מופלג, גם הוא היה פוקד את נחלתו, את חלקת הקבר הזו, שחלוקה עכשיו בין שני גדולי עולם. אבל יש בידו תמיד את החוזה, את שני החוזים שהוא חתם עם שני הגדולים, לפיהם מובטח לו שהוא יקבר בשכנותם באותה חלקה. ובאמת קרה הרבה, לאחר הרבה שנים, שאף חיית הלך לעולמו והשאיר מאחוריו את שני החוזים האלו ביחד עם צוואתו. ובאמת הגיעו החוזים האלו לידי החברה קדישה עם בקשתו להתאמן על יד המוכיח מפולנה ועל יד התולדות יעקב יוסף. והאנשים של החברה קדישה לא ידעו מה לעשות, הרי חלקה שמספיקה לשתי קברות ושניים כבר קבורים בה, מה הם יעשו? אין איפה לקבור אותו. אז ניגשו לרב העיר החדש, לרב העיר הנוכחי, ורב העיר הנוכחי אמר להם, צאו במסע ההלוויה, וכשתגיעו לאוהל תודיעו לי ואז נדע מה נעשה. ובאמת כן היה, יצאו במסע ההלוויה של החיית, הגיעו עד האוהל, קראו לרב, הרב הגיע, אמר להם, פיתחו את האוהל והניחו את המת על שתי הקברות הקיימות בתוך האוהל, והניחו וצאו. ובאמת כן עשו, כן עשו האנשים של החברה קדישה, הכניסו את גוף החיית, את גופת החיית, והניחו אותה על שתי המצבות והלכו להם. ואז הרב נכנס לאוהל, סגר את הדלת מאחוריו והתחיל להקריא בקול רם את שני החוזים ששני הרבנים הגדולים הסכימו וחתמו עם אותו חיית. ולפי אותם חוזים הוא חייב, הוא זכאי להיקבר שם על ידם באותה חלקה. קרא את שני החוזים בקול רם, יצא מהאוהל, סגר את הדלת ועמד בחוץ והמתין ביחד עם האנשים של חברה קדישה ויתר יתר המשתתפים בהלוויה. עברו כמה דקות ולפתע נדהמו כולם ונחרדו כולם לשמע רעש גדול מאוד מאוד בתוך החלקה, בתוך האוהל. ונעשה רעש גדול מאוד וכולם נתמלאו חרדה ורעדה. וכעבור כמה שניות הרעש הפסיק ועוד פעם חזרה הדממה. ומסופר שחיכו כמה דקות ואז רב העיר פתח את האוהל וגילה ששתי הקברות הקיימות שם עם המצבות, עם הכל, זזו הצידה ועשו מקום צר לעוד קבר אחד. ובאמת באותו מקום, באותו רגע, נקבר החיית. ועד היום אפשר, מי שמגיע, כך מספרים, לא הגעתי בעצמי, מי שמגיע לבית הקברות
הישן היהודי בקומנה יכול לראות את האוהל היפה שנבנה מחדש, ובתוכו שלוש מצבות, ועליהם כתוב מצבה של המוכיח מפולנה, המצבה של התולדות יעקב יוסף, והמצבה של האברך או החיית שהמוכיח והתולדות רצו להיקבר על ידו. ועד כאן הסיפור שלנו, ורק תמיהה אחת קטנה לי. תמיהה אחת קטנה. כשרבי יהודה לייב גילה מפי החיית של העיירה איך נוצר הריח, מאיפה יוצא הריח, ריח גן עדן הזה שיוצא מאותה חלקה, למה הוא חפץ בחלקה דווקא? עכשיו שהוא יודע איך גורמים לזה לקרות, למה שהוא ירצה בחלקה של החיית? מה, הוא לא יכול בעצמו לגרום לכזה ריח להופיע, לנדוף מכל חלקה אחרת שהוא יבחור? והרי כנראה לא. כנראה, אם לא, הוא לא היה מתעקש על החלקה הזאת. הרי זה לא עניין של אותה פיסת אדמה, אלא זה עניין של פיסת אדמה עליה החיית עשה את כל מה שהוא עשה. וזה הנושא. אני חושב ואני צוחק כשאני חושב את הדבר הזה, ובא לי לשיר, בא לי לשיר בקול רם. אני חושב שרבי יהודה לייב ידע שגם עם כל חוכמתו וגם עם כל תורת החסידות שבו וגם עם כל כישרונותיו להוכיח ולהחזיר בתשובה את היהודים של העיירה ושל מקומות אחרים שהוא מבקר, וגם עם כל גדולתו, הוא לעולם לא יעמוד באותו מקום עליו עומד האיש התם והפשוט והנפלא כל כך, הוא החיית שבאמת במחשבה פשוטה על מנת לחזור בתשובה רכש את חלקת הקבורה הזאת, ועל מנת להיות זכאי לחזור בתשובה הוא עובד, הוא פוקד לאורך שנים ושנים, כל ערב ראש חודש, את חלקת הקבר שלו, ורואה מה יהיה אחר איתו, וזה מספיק לו להוכיח את עצמו ולחזור בתשובה. רק איש פשוט ותם, כזה שהוא הבן התם של ההגדה של פסח, או זה שאינו יודע לשאול, יכול להגיע, להשיג, למידה כזו של צדיקות, מידה כזו של צדיקות, ומידה כזו של פשטות, להוציא ריח של גן עדן מפיסת אדמה שכזו. וזה למה שהוא ידע שהוא לא יעשה את זה. ובשבילו, מכיוון שהוא לא יכול לעשות את זה, אז מה שהוא צריך זה לא המתכון, אלא חלקת האדמה שהחיית בעצמו ידע להכין באופן כה יפה וכה נאה. חבריי, אהוביי, ברכותיי איתכם, שיהיה לכם שבת שלום ומבורך.